לוס אנג'לס, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המתוק שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב, אמן ואמן. הקדוש ברוך הוא יברך כל אחד ואחד שפה בשיעור הראשון שלי בלוס אנג'לס, ואת משפחת שיסל, את צבי המתוק שהזמין אותי לשיעור הזה בעזרת השם, שזו זכות גדולה בשבילי להיות כאן מולכם בימים הקשים האלה, ובשיעור שבחרתי היום לדרוש כאן, אני אשתדל לגעת בכמה וכמה נקודות, לא נקודה אחת בלבד, אלא כמה וכמה נקודות. ועל מה אני מדבר היום? על כמה וכמה נושאים. למה? ראשית, עם ישראל נמצא ברגעים מאוד מאוד קריטיים. אין בארץ ואין מחוץ על הארץ. ויש הרבה הרבה אנשים עם הרבה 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 שאלות, עם הרבה הרבה כוונות טובות, רצונות, וגם הרבה הרבה ספקויות שהם עוברים לאנשים במוח. אבל לצערי יש הרבה הרבה דברים שאני שומע. אם אני לא מקבל משהו זה כי התורה לא מקבלת. אני לא באתי לחדש משהו שעוד לא היה. כל מה שאני אומר בשיעורים שלי זה מהכתובים בלבד. אין משהו משלי. ולמה אני חשוב לי הפתיח הזה? הרבה שואלים, הרבה מדברים על כל ההרוגים בישראל, על כל העניין של הטבח שעברנו, מה הדין של אותם אלה שנהרגו. אני אומר את זה בצער גדול. חיילי צבא הגנה לישראל נמצאים בגבולות רגע לפני כניסה קרקעית, וזה צער גדול. לדעתי, ופה אני אומר, זה פעמים יחידות שלי, שבשיעורים אני אומר את דעתי, וזו דעתי בלבד, זו טעות. להיכנס רגלית לעזה, זו טעות. זה פשוט טעות חמורה מבחינתי, זו דעתי. שוב אני אומר, אני מדגיש, זו דעתי. אם היו שואלים את דעתי, לא שואלים את דעתי, היינו צריכים לקטוש את עזה מהאוויר, לפרק אותם מהאוויר, להשאיר אותם בלי אפשרות שלהם אצבעות בידיים לעשות וי. תמונת ניצחון זה אף עזתי, טרוריסט, אין לו שתי אצבעות לעשות וי. גם לא אחת. אין לו אצבעות, אם הוא נשאר בכלל. להכניס חיילים, ילדים שלנו, אחים שלנו, לתוך עזה זה מלכודת גדולה מאוד, אבל זו דעתי. ושוב אני אומר, בשיעור הזה גם אתן כמה נקודות על איך מצילים את החיילים שיכנסו, אם ייכנסו, מתי שיכנסו. כי כולנו פה אוהבים את החיילים. אני בעצמי שירתי בצבא, לצערי יצאתי מהצבא בפרופיל 24 רפואי, כי קראתי את המפסעות שלי. הייתי ספורטאי בצבא ונפצעתי באמצע הצבא. אבל אני אומר לכם, עם ישראל מגויס יותר מתמיד, לצערי בשעה כזו, כן. בשעה כזו היום אף אחד לא שואל את השני מי הוא, לאיזה צד הוא שייך, לאיזה מגזר או מגדר. כולם מחבקים אחד את השני. היום בשיעור הזה אני אביא הרבה נקודות. על ההרוגים, על איך שומרים על החיילים שנכנסים, איך על עצמנו, על ילדינו, איך נשמרים בארץ ובגולה, ועוד כמה וכמה פנינים בשיעור הזה, שלא יהיה קצר, אם יהיו שאלות בסוף, באהבה גדולה. בסדר? בוא נתחיל. אומרת התורה הקדושה, על אותם דם ישראל, על אותם הדמים שנשפחים, כמים לצערי, היום דם נשפח בישראל כמו מים, בעקבות המלחמות, בעקבות הפיגועים, האסונות, לצערי כבר התרגלנו. מי שחי בארץ, התרגלנו. הצרה האחרונה, המשכחת הראשונה, היום חייל נהרג ועוד כמה פצועים, אז אתמול כבר שכחו את האתמול, כל היום מתחדש צרה רודפת צרה עלינו. והשאלה שרבים שאלו אותי לאחרונה, כן, ואני אומר לכם את זה עוד ככה מהלב שלי, כל ההרצאות בארצות הברית הם נקבעו מראש, וביציאה שלי במוצאי שבת שזה התחיל, אף אחד לא ידע לאן זה הולך, אבל היה לי כאב גדול לעזוב. אבל תורה אסור לבטל. איפה שזה לא יהיה, תורה יש בכל העולם. התורה יש לא רק בישראל, בכל העולם. ואני מאוד מתגעגע לארץ. קודם כל, שני הילדים הגדולים שלי בישראל, ההורים שלי, האחים שלי, הבחורים, העם שלי, החיילים, כולם. ואני כבר משתוקק, אני מתוודא פה, אני משתוקק לחזור לארץ. בעזרת השם זה יקרה חמישי הבא. ואני אומר לכם, מלב יהודי אל לב יהודי פה, לכל אחד ואחת שיושבת כאן, שואלים אותי שאלה שהיא, לצערי אני אגיד את זה בשפה שלנו, מטומטמת. מה הדין של אותם אלה שנהרגו על ידי
הדאש, חמאס דאש האלה, הלא אנושיים האלה. אז רבותיי, זו תשובה פשוטה, אני דנתי עליה כבר, דיברתי על זה בעבר, ואני חייב לחזור על זה גם היום, כדי שגם לכם יהיו תשובות, וגם למי שרואה את השיעור בבית יהיו תשובות. והתורה היא תשובות לכל השאלות. אז רק תשמעו בקצרה מה הדין של מי שנהרג על ידי גוי. בסדר? לא משנה באיזה מקום בעולם. על אחת כמה וכמה בארץ ישראל. אומרת התורה, אומרים אנחנו, עשה למען עבדך רבי עקיבא בן יוסף. הנהרג על ייחוד קדושת שמך. רבי עקיבא נהרג על קדושת ייחוד שם השם. אז זה שהוא היה יהודי שומר תורה. עשה למען הרוגים ושרופים על ייחוד קדושת שמך. יש עוד אנשים שמתו על קדושת ייחוד שמך, ששרפו אותם וטפחו בהם. מי הם? יהודים, על זה שהם יהודים הרגו אותם. סתם כי הוא יהודי. לא יודעים מה הוא, מי הוא, למד, שנה, יודע קריאת שמה. על זה שהוא יהודי רצחו אותו. אומר השומר אמונים, הרב אהרון רטה כותב, אם יהודי מצטער על ידי נוכרי, לא משנה באיזה מקום בעולם, גוי צייר אותך, סתם צייר אותך, או בכוונה צייר אותך, או שמגיע לך וצייר אותך, אפילו אתה רשע גמור, מתכפרים אבונותיך ביתר סט וביתר עוז. עצם זה אומר רבי אהרון רטה, שגוי בייש, העליב, צייר יהודי, עצם זה שזר ככה פגע בבן של הקדוש ברוך הוא, נמחלים לו כל האבונות שלו. ככה כותב רבי אהרון רטה. על אחת כמה וכמה נהרג על ידי גוי, לא דנים אותו אפילו רגע בדין של מעלה. זה הדין לגבי כל יהודי, מישהו לא יהיה, שנהרג על ידי גוי. שיהיה לנו את זה כהבנה ברורה, אין פה אפילו שום שאלה. אומר רבי אהרון רטה, כל שכן, אם חס ושלום, ואני קורא את לשונו, בר ישראל נהרג על ידי נוכרי, הגם שאותו יהודי, רשע ורשע גמור, גמור, רשע גמור, זאת אומרת, כולו רשע, מתכפרים כל עוונותיו. מה שאין כן, אם היה נהרג באופן אחר, הייתה כפרתו מועטת. כל מיטה שהיא, תאונת דרכים, נפל מאיזה קומה גבוהה, כל תאונה כזו, כל אסון שלא כדרך הטבע, מכפר על האבונות. ארבע מיטות בדין מכפר על האבונות של האדם. אבל מיטה על ידי נוכרי, נקי וזה חולה למעלה. הלאה. ותראה אחי אהובי, המעלה הגדולה והנפלאה שמשיג אדם על ידי הכאה או הריגה מגוי, אגם שהוא חייב. אפילו אתה חייב, אתה כולך חובות לקדוש ברוך הוא ופה בארץ. נתעלה אותו אדם במעלה גדולה ביותר מהצדיקים. צדיק, יש צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ועל חטא צריך להתנקות טיפה, אז יש לו דין. אבל יהודי שנהרג על ידי גוי, אין לו דין. הוא במעלה גדולה מצדיקים. שיהיה פה הבנה לגבי כל הנרצחים. בשבע באוקטובר יש כאלה שאוהבים, אתה יודע, אוהבים להוציא דברים מהקשרם. זה ספק אם יהודים אותם אנשים. אמרתי אותה שבת ארורה, אז מישהו אמר לי, איך אתה מסוגל להגיד על שבת ארורה? חס ושלום, אני אגיד שבת ארורה. אבל יש כמה כאלה שאני חייב לענות להם. התכוונתי לאותה שבת הקדושה שהפכה להיות ארורה, כי אותם הורים שקברו את הילדים או נחטפו הילדים שלהם, זה שבת שהם לא ישכחו בחיים שלהם. אז לזה הייתה כוונתי, מי שמכיר אותי יודע, אבל יש רעים כאלה בינינו לצערי. אומר, הרב אומר במקום, אומר הנהרג על ידי גוי, נתעלם מעל כל המעלות שיש בתורה, תנקי ותאור וזך. אז זה היה דבר שהייתי חייב לענות עליו, צבי אהוב שלי, להגיד את זה כמו שזה, כי הרבה אנשים בישראל מדברים מה הדין, לא הדין, לא עשה, לא שמר, תראה איפה היה. רבותיי, אל לנו לשפוט אף אחד. אוי לנו אם נשפוט מישהו, אתה לא יודע מחר איפה יגיעו הילדים שלך. אתה לא יודע מחר איפה ייפלו הנכדים שלך.
ותזכרו שאתה שופט, אתה לא שופט מישהו. רק את עצמך אתה שופט, תזכרו את זה. כי אתה לא יודע מה מחכה לך בעוד 10, 20, לפעמים בדור שלנו, מה מחכה לך בעוד שנייה. אתה לא יודע לאן תגיע בעוד רגע. אל תשפוט אחרים. אל תדון אף אחד, כי אתה לא יודע מה יקרה עם הילדים והנכדים שלך עוד שנייה אחת. אתה לא יודע מה יקרה. אל תשפוט, כי בסוף אתה מגלה שלא שפטת אותו. את עצמך ואת שלך אתה שופט. אל תשפטו. שנית, לכל מי ששאל ורוצה לדעת, זה הדין של כל הרוג שנהרג בגלל היותו יהודי. שהפלסטינים האלה, שהחמאסניקים עד אשר נכנסו לשטח ישראל, הם לא נכנסו לירדן או מצרים. הם נכנסו לישראל מסיבה אחת, כי בישראל גרים יהודים. הם רצו דם יהודים על הידיים. כי אצלהם, דם יהודי זה דבר מתוק. אז לא משנה מי הוא היה. יש לדעת. זה הדין של כל מי שנטבח ונרצח על ידי נוכרי בארץ ובעולם. במיוחד באותה שבת, השביעי לאוקטובר. קהל קדוש, זה היה, כמו שכתוב, חסום פיך מלדבר ולבך מלערר. כדי שהלב שלנו לא יתבלבל ויתחיל לדבר שטויות. אל תערר שטויות, זה הדין. בסדר? הלאה. אני רוצה לחזק את זה עוד טיפה. ילקוט שמעוני, לוס אנג'לס, כותב, בפרשת האזינו, וכיפר אדמתו, מניין אתה אומר שהריגתן של ישראל ביד הגויים כפרה היא להם? תן לי ראיה. מאיפה ההוכחה שיהודי נהרג בגלל שהוא יהודי, זה כפרה לו. וככה כתוב, נתנו את נבלת עבדיך, מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך, אומר תהילים, שלא יהיה לנו ספק, שאלה שטפחו בהם, אלה שהפכו להיות מאכל לעוף השדה, בשרם בשר חסידים. זה אומר דוד המלך בתהילים עין תת. רבותיי, יש גמרא בפסחים, דף נון עמוד א', אומרת הגמרא, הרוגי מלכות אין אדם יכול לעמוד במחיצתם בגן עדן. יש מקום שנקרא גן עדן. זה לא בברלי הילס. והגן עדן הזה הוא גן עדן אלוקי. אומרת הגמרא, הרוגי מלכות, אין אדם יכול לעמוד במחיצתן. מי שהרוג מלכות, אף אחד לא יכול להיות לידו קרוב אליו. הוא בגן עדן עליון. אומרת הגמרא, מי הם הרוגי מלכות? מי זה הרוגים האלה? אומרת הגמרא, רב יוסף חלה ואיבד הכרה. אחרי שאיבד הכרה חזר לעצמו. שאלו אותו, שאל אותו בנו, אמר לו, מה ראית למעלה אבא? בזמן שאתה איבדת הכרה ולא היית כאן, זה בשפה של המדע והרפואה נקרא מוות קליני. מה ראית שהיית למעלה בדקות, בשעות האלה? אמר לו, שמעתי שאומרים, הרוגי מלכות, אין אדם יכול לעמוד במחיצתן. אמר לו, אבא, אז אתה מתכוון לרבי עקיבא שעל התורה נשרק במסרקות של ברזל וקרא קריאת שמה ובדלת יצא נשמתו, אבא, עליו בטח מדובר שם למעלה. אמר לו, לא בני, הרוגי לוד כי הרוגי לוד. מי הם, אומרת הגמרא? שני אחים, לוליאנוס ופפוס. אומרת הגמרא הקדושה, שניהם, במקום שהם עומדים, אף אחד לא יכול לעמוד למעלה בגן עדן. למה? הם מסרו את גופם ונפשם על ישראל. מתו למען עם ישראל. מתו בשביל, בגלל היותם יהודים. אומרת הגמרא, מי הם? הגמרא בבבא בתרא י' כותבת, היה מלך אחד, גוי, שיום אחד רצו אליו לתוך הממלכה ואמרו לו, מלך, מלך, שחטו את ביתך. הוא לא האמין. אומרת הגמרא, בבתרא הביאו לו את הבת שחוטה, שמו לו אותה, בכהו. שאל אותה, מי הם אלה שעשו כך? מי ראה את מה שעשו? קפץ אחד ואמר, מהיהודים הם. זה היהודים שחטו אותה.
מיד הוציא צו, כתב איגרת, שמחר, תוך 24 שעות, אם לא יודע אחד מהעם היהודי מיהו, כל העם היהודי, מדברים איתך על מאות אלפים, כולם לטבח, כולם לכיתת יורים. אף אחד לא מודה, כי אף אחד לא עשה את זה. הוציאו יהודים מהבית, אחד-אחד, משפחות שלמות, העמידו אותם. אמר להם, וזאת תהיה ההזדמנות האחרונה שלכם. מי פה הוא רוצח הבת שלי? אף אחד לא אמר מילה. בא להגיד אותו מלך, לשחוט את כל היהודים מיד, אומרת הגמרא, שני האחים, פאפוס ולוליאנוס, אמרו, אנחנו אלה שרצחנו. אומרת הגמרא, שחטו אותם, הרגו אותם, ואת כל העם היהודי ישירו. כן, מי שמכיר את הסיפור הזה, לקחו אותם לבית האסורים, לעשות להם מוות ברעבה, בינתיים ישבו עם רבי עקיבא שם, בתוך האתה, והיה שם את הדיבור ביניהם, תכף נרחיב על זה אולי טיפה, נראה אם נספיק, אבל בינתיים הם ישבו שם עם רבי עקיבא, הכינו להם את הגרדום, והסוף שלהם היה ששחטו אותם, תחת הגרדום. קהל קדוש, על מה הם מתו? כפרה על עם ישראל, הגנה על עם ישראל. אומרת הגמרא, מפה אתה לומד שמישהו חייל, מישהו שוטר, מישהו מגבניק, גולני, מי שהולך עם מדים להגן על ישראל, מי ששומר בכל מקום, מי שמגן עליך בגופו והרגו אותו הגויים, הוא צדיק, קדוש, טהור וחסיד. אמרו רבותינו, כל פעם שתקראו את הפסוק ואת המשפט הזה, אין למעלה ממחיצתן, דו לכם שמדובר על הרוגי מלכות. או בגלל תורתם ויהדותם כרבי עקיבא, או שהגנו למם בגופם כמו פאפוס ולוליאנוס, או שלא רצו לעבור על חוקות השם, זה מובא בירושלמי בהרחבה יותר. עכשיו, אני ככה רוצה בעזרת השם לעבור לחלק השני של השיעור שלי. ואני קורא לכם פה משהו שהקדוש ברוך הוא מבטיח לכל מי שיש שאלה. גם אם זה קצת יהיה קשה לשמוע, אנחנו חייבים לדעת את האמת, בסדר? הגמרא מספרת שסטוריאנוס ביקש להרוג את האחים. אמר להם, את אותם פאפוס ולוליאנוס, אמר להם, לפני שאני הורג אתכם, אם אתם, תראו מה אמר להם, תראו מה הם אמרו. אם אתם מעמו של חנניה, מישאל ועזריה, יבוא אלוקיכם ויצילכם כמו שיציל אותם, נבוכדנצר, אם אתם מעם שלו. ענו לו, חנניה, מישאל ועזריה היו ראויים להינצל וניצלו. ונבוכדנצר היה ראוי שינצלו מידו. היה לו זכות, ולהם היה איזושהי זכות מסוימת, שזה קרה מה שקרה שהם ניצלו. ואנחנו, פאפוס ולוליאנוס, מקבלים עלינו את הדין. באהבה מקבלים. למה? בואו תשמעו תשובה, שלא תאמינו מה התורה כותבת. וזה התורה כותבת, לא אני. ואם גלגל השם שנהרג על ידך ואתה הוא שתהרוג אותנו, אז ברוך השם, שלוחים רבים להשם. כי אם היה רוצה השם להצילנו, היה שולח עליך דובים ועריות. אך אם השם בחר בנו להרג ואותך להרוג, סימן שכך הוא רצון הקדוש ברוך הוא. ואם תשאל אותנו, למה סידר השם שניפרע על ידך דווקא? אומר, כי השם מחכה להתנקם בך ולהגדיל שמו על ידינו. אני חוזר ואומר, תשמעו מה אני אומר. השם מחכה להתנקם. כתוב, אל נקמות השם, אל נקמות. בעזרת השם עוד שנייה יופיע.
כבר מופיע. אומר, איך הקדוש ברוך הוא יגדיל את שמו? על ידי שהוא יתנקם ברשע כמוך. כי אתה זה שעכשיו הורג ותהיה נחשב רשע מרושע. והקדוש ברוך הוא רוצה להתנקם בך ולזכות אותנו. למה? אתן לכם דוגמה קצת להבנה, זה תורה. אם עכשיו לצורך העניין, ניקח את סינואר, אם מורידים אותו, זאת תהיה שמחה גדולה? תראו, לא אני אומר את זה, אתם אומרים את זה, צבי. אם מורידים את חלד משל, זה שמחה גדולה? אם מורידים את ישמעיל הנייה, אתם מבסוטים או לא? עכשיו, אני שואל אתכם שאלה, למה בשמות האלה אתם שמחים? ואם אני אגיד לכם, אם היו מורידים את יחיה שוואווה, לא מכירים, נכון? או, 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 או. מה התורה אומרת? התורה אומרת שפפוס ולוניאנוס, באיזה דרגה היו? שהם רוצים ההפך, אני מוכן למות למען העם שלי, ואני מוכן שידעו שאתה רצחת. למה? כי הקדוש ברוך הוא יפרע את המוות שלנו על ידך ויגדיל את שמו. כי ככל שאתה תהרוג אותנו יותר, אתה תהיה יותר אכזרי לעמנו, בסוף הקדוש ברוך הוא יתנקם בך, ושהוא יתנקם בך, שם השם יגדל. כביכול אומרת התורה, ככה הקדוש ברוך הוא עושה, מגדיל את שמו על ידי אלה שנרצחו. זאת אומרת, שאלה שנרצחו, בעקבות זה שהם נרצחו, והשם יתנקם וינקום, ואיך כתוב? השם ינקום דמם, נכון? על נרצחים מה אומרים? השם ינקום דמם. אנחנו מחכים שהשם ינקום דמם של כל הנרצחים. על ידי זה שהשם ינקום דמם, יהיה קידוש השם גדול. ואנחנו מוכנים להריג שיהיה קידוש השם גדול. אתה תרצח אותנו, אנחנו ניצלנו בזה את העם שלנו, וכשיבוא מלך המשיח לגאול אותנו, אומרת התורה, מלך המשיח, ככה אומר, מדרש קהלת רבה, אומר, עתיד הקדוש ברוך הוא לשלוח את משיח צדקנו בחלוק. אומר, הוא בחלוקו של משיח כל שמות הנהרגים על קידוש השם. כל מי שאלו, נרצח על זה שהוא יהודי על ידי גוי, כל השמות שלהם כתובים בחלוק של משיח. ואז שמשיח יגיע ויתנקם בכל מי שטבח בישראל, ושנא את ישראל, והרה לישראל, והציק לישראל, ושחט את ישראל, והסרה לישראל, ופגע בישראל, וצייר את ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אפגע בכולם עד האחרון, ובזה אני מקדש שם שמיים, כי אני מוכיח שאני אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. ומי גרם לי לקידוש השם הזה להגדיל את שמי? כל הנרצחים. לכן אומר מדרש קהלת רבה, מפה למדים, שמי שהורג יהודי הקדוש ברוך הוא יתנקם בו ויפרע ממנו. לכן אומרים אנחנו בפינו השם ינקום דמו, או שברבים השם ינקום דמם, והשם ינקום דמם. על מה? על שידיהם מלאה דם בניו של מקום. הידיים שלהם מלאים בדם של הבנים של הקדוש ברוך הוא. הזוהר אומר שהנשמות הטהורות האלה שנהרגו על ידי הגויים לא יצטרכו לעבור אפילו בנער דינור. אין להם אפילו צורך להתבול במקווה של מעלה. אין להם, לא צריך תארה, הם טהורים, עולים למעלה. ואלה מיד עולים ומתלבשים בלבושים של גן עדן ונכנסים לגן עדן ללא שום דין ודיין. כנסו. אפילו מלאך שיורד פה למטה ועולה למעלה צריך לטבול בנער דינור. זה נער המתאר. אבל ואבל גדול. מי שנרצח על ידי נוכרי, אין לו את הדין של נער דינור. שגבוה הוא מכל מלאך השם, מכל מלאך צבקות. כולם מכירים את קודש הקודשים, כותב ההלכה, רבי יוסף קארו. כולם יודעים שהוא למד תורה עם המגיד, מלאך השם. היה כל ימי חייו, יושב מי? זה שכתן את ההלכה, מרן הבית יוסף. כל ימי חייו היה יושב, והיה מתפלל שסופו יהיה על ידי נוכרי. שיום אחד אני אעבור באיזה מקום, ונוכרי ייתן לי דקירה, ישחט אותי, ובזה אני יודע שאין לי אפילו דין של מעלה. מי מבקש את זה? צדיק הצדיקים, קדוש הקדושים, טהור הטהורים, מרן הבית יוסף. אז רבותיי,
כולם מחכים פה למשיח. כולם רוצים לראות משיח. כולם צועקים, We want משיח now. אנחנו רוצים משיח עכשיו. רבותיי, משיח יגיע בחלוק שלו. משיח יגיע בחלוק טהור. ועליו כל שמות הנרצחים מאז ומעולם עד ימות המשיח. אני רואה את החיילים האהובים שלי שאיך שאני נוחת אני נוסע אליהם. שאין יום שאני לא מזכיר אותם ואין יום שאני לא מחבק אותם. הם באים בהמוניהם בשיעורים שלי, ברוך השם זכיתי. אני אוהב אותם אהבת נפש גדולה. אני רואה אותם משתוקקים להיכנס לעזה. למה? כי יהודי זה אדם שמוכן למסור נפש אחד על השני. יהודי זה שאחד שמוכן למות למען אח שלו. יהודי, הטבע של יהודי, זה אני מוכן למות למענך. רק חבל שעושים את זה בשעה כזו של צרה ולא בכל יום רגיל. הלאה, קהל קדוש. איך מצילים את עם ישראל מהמצב הזה? איך ניצלים מהמצב הזה? מה עושים כדי שזה יותר לא יקרה? מה עושים שהאדם האחרון שנשפח יהיה האדם האחרון באמת? איך מכאן הלאה? לפי החיים, לפי הכתובים, לפי הספרים, לפי הנביאים, לפי תורה נביאים כתובים, תנ"ך. לפי התורה שלנו בלבד. אם יהיו שאלות אחרי זה אני אתן לכם, בואו תשמעו. אולי קצת נצא מכאן, קצת הרבה מחוזקים. אומרת התורה, כל האוהב ישראל והרוצה להציל את עמו ולפדות בניו של מקום, לפדות את הילדים של השם, ואת עצמו בעיקר גם, זאת אומרת גם את עצמו רוצה להציל, את בניו ובנותיו ואת כל אשר לו, כל מי שהוא אוהב, אוהב אותו, הוא אוהב, את חיילינו האהובים, איך ניצלים וזוכים לראות אפילו משיח צדקנו בימינו? איך? הרי אומרת תורתנו הקדושה כותבת, המציל נפש אחת, כאילו והציל עולם ומלואו, עולם שלם. וראינו את גדולתו של פפוס ולוליאנוס, שני האחים, שהצילו את כל לודקיה, ביותם מוסרים נפש בגופם על עם ישראל. אך בואו תשמעו דבר שפלא. לפני שהגעתי לחצי השיעור אמרתי שהם ישבו ביחד בכלא, בבית האסורים, ממי? עם רבי עקיבא. רבי עקיבא על מה נתפס? על לימוד תורה. הרי הם נפגשו איתו ואמרו לו, ועם העניין של השועל והדגים, אל תלמד תורה. הוא אמר, איך אפשר בלי תורה? אי אפשר בלי תורה. תורה זה סם חיים. תורה זה הצלה. בסוף, הייתה גזרה לא ללמוד תורה, ורבי עקיבא למד ולימד. ומה? נתפס. שהוא נתפס, הוא יושב בית האסורים, מגיעים השניים שהולכים לעבור טבח, שחיטה, פפוס ולוליאנוס, ונפגשים. בבית האסורים בואו תשמעו שיחה שלהם. אומרת התורה הקדושה, המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם שלם. אלה פפוס ולוליאנוס, אבל כשהם נפגשים רבי עקיבא, סיפרו לו את כל הסיפור. רבי עקיבא שאלו אותו, על מה אתה נתפסת? אמר להם, על התורה שלי. בכל זאת למדת? כן. ועל זה נתפסת? כן. אמרו לו, לעומתך, אנחנו נתפסנו על דברים בטלים. אנחנו לעומתך? נתפסנו על דברים בטלים. אנחנו לעומת שנתפסת על התורה שלך? אנחנו כלום לידך. ככה אמרו פפוס ולוליאנוס. ובית שואל עין יעקב, למה? תראו את התשובה של עין יעקב שהם אמרו לו. אמרו לו, עקיבא, אנחנו הצלנו את הגוף של האנשים החיים. הצלנו את הגוף שלהם. הם יחיו אחרינו. אנחנו נמות, הם יחיו. אבל איך הם יחיו? אנחנו לא יודעים. מה הם יעשו עם גופם? אין לנו שמץ של מושג. יעברו עבירות, יעשו חטאים, יעשו מצוות. רבי עקיבא,
איננו יודעים ובטוחים. אבל אתה, שלימד את התורה, אתה לא רק הצלת את הגוף של האנשים, אלא גם הצלת להם את הנפש והנשמה. ואנחנו לעומתך, בטל. דברים בטלים. מפה לומדת התורה. במה שעסק רבי עקיבא, צריכים לעסוק ישראל כל הימים. כי כל הלומד תורה, שתדעו, מציל את עצמו, את קרוביו ואהוביו, ומציל כל נפש חיה בישראל. כי מי שמלמד תורה ולומד תורה, זו הצלת נפשות גדולה. קהל קדוש, קהל יקר ואהוב שלי, יום שמחת תורה, אני לא יודע אם אתם יודעים, לפי הזוהר, יש שני ימים גבוהים שנחשבים כתר. זה יום שמחת תורה ויום השבועות, שהם היום הכי גבוה בשנה, מבחינת כתר. זאת אומרת, חג השבועות, מה קיבלנו בחג הזה? ו' בסיוון תורה. שמחת תורה, מה אנחנו חוגגים? את התורה. אם ביום של הכתר לא חגגנו, אלא בכינו על אותיות כתר, אותיות כתר זה אותיות קראת. הקדוש ברוך הוא לא נתנו לחגוג, אלא קראת ילדים מאיתנו, קראת אנשים מאיתנו, הביא קראת על העולם. אם ביום השיא, אם ביום הכתר, אם ביום המקודש ביותר, קראת הקדוש ברוך הוא בינינו, דע לך, סימן לא טוב לישראל. סימן שחס ושלום, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנחזור לכתר. למי יש כתר? למלך. ממי התרחקנו? מהמלך. לכן לא זכינו לכתר. לכן אנחנו רואים אנשים חס ושלום עוברים את מה שעוברים. אומר, אל תראי תולה את יעקב. אומר, מי שרוצה להציל את עם ישראל, יציל את עם ישראל בדבר אחד, בפה שלו. בפה שלו. זאת אומרת, איך אנחנו היום עושים טוב לישראל? איך אנחנו היום מטיבים אחד לשני עם אהובנו, אוהבינו וחיילינו? עם הפה שלנו. איך? מתפללים עליהם. לוקחים ספר תהילים עליהם. לוקחים תפילה עליהם. מי שלא מניח תפילין, מקבל על עצמו להניח תפילין. מי שחס ושלום פה יושב בלי תפילין על הגוף, ואני אומר את זה גם לעצמי, להישאר עם התפילין עוד כמה דקות. תפילין מלשון תפילה. מי שאתה יודע שאין לחבר שלך תפילין, קנה לו תפילין. מי שיכול לעמוד עכשיו, ללכת לקדוש ברוך הוא להתפלל, אבא, תתחיל להתפלל על עם ישראל. תעמוד בתפילה על עם ישראל. תקרא תהילים על עם ישראל. מצווה על כל אחד ואחד להוציא מפיו תהילה, שנאמר, אימה לפי תהילתך. אומר דוד המלך, אתם רוצים להציל את העם? רוצים לנצח אפילו את גוליית? הרי אנחנו היום דוד, קטנים, מול גולייתים ענקיים, דשניקים. מסביב יש לנו את לבנון, חיזבאללה, סוריה, איראן, ירדן, מצרים, תימן. ואנחנו דוד מול גוליית. ואם רוצים לראות את כוחו של דוד מול גוליית, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את הפה שלכם. תפסיקו לקלל, תפסיקו לנבל, תפסיקו לצער, תפסיקו לקלקל אחד לשני. תפסיקו לעשות רע אחד לשני. תפסיקו להיות כפויי טובה אחד לשני. אחרי השיעור הזה, לך אחרי השיעור, תחשוב, מי עשה לי טוב? מי עשה לי טוב ולא אמרתי לו תודה? מי עשה לי טוב והפסקתי להיות בקשר איתו? מי עשה לי טוב ואני החזרתי לו רע על הטובה שלי? עליו נאמר, לא תמוש רע מביתו, על מי? על משיב רע תחת טובה. מי עשה לי טוב והחזרתי לו רע? מי? ההכרת הטוב הכי גדולה היום בארץ שלנו, זה להכיר טובה עם החיילים. ללכת, אני מחכה לחזור לארץ, אני משתוקק לחזור לארץ. אני משתוקק לחזור. אני אומר לילדים שלי כל רגע, אני רוצה לחזור, זה הבן הקטן שלי.
אני רוצה לחזור לארץ, אני רוצה לחזור למדינה. בחיים לא התגעגעתי ככה כמו הפעם הזו. התגעגעתי כבר, שהמראתי כבר התגעגעתי. רוצה לבוא לחיילים שלנו. זה הכרת הטוב הכי גדולה. אלה נכנסים, לא יודעים, הם יוצאים. אתם לא רוצים לשבת עם אבא שקבר ילד. עם אמא שקברה את הבן שלה. על זה שהוא הגן בגוף שלו עלינו. ברוך השם, אתם תראו מה קורה עכשיו בישראל. איזה הכרת הטוב, איזה אחדות. איפה זה היה לפני שבועיים וחצי? לכן אומרת התורה הקדושה, אל תראי תולעת יעקב. הכוח של עם ישראל זה בפה שלו, בתפילה שלו, בתפילין שלו, בעוצמות שלו לקרוא תהילים, בעוצמות שלו לדבר טוב אחד על השני. אל תדבר יותר לשון הרע, אל תנבל את הפה שלך, תפסיק לקלל, תפסיק להגיד מילים גסות מהפה, תפסיק. הפה שלך יגמור אותך, הפה שלך גומר את עם ישראל. כל אדם שמוציא ניבול פה מפיו בגבולות ישראל, שנאמר בסוטה ממתת על הגבולות, נהרגים חיילים. שיהודי מדבר נבלות הפה, שיהודי מדבר דברים מלוכלכים בפה שלו, אנשים לא חוזרים הביתה בגלל זה. רבותיי, עם ישראל זה דוד. כל העולם זה הכלבים האלה, גוליית. תזכרו את זה. עם ישראל זה אונייה בלב ים סוער. אם אחד מאיתנו עושה חור באונייה, כל האונייה טובעת. עם ישראל זה לא עוד סטיגמה או איזשהו, עם ישראל זה ערבות הדדית, אנחנו ערבים זה לזה. אני ערב לך ואתה לי אח שלי, תרצה או לא תרצה, קבל או תקבל. אתה רואה את זה היום במדינה שלנו, ערבות הדדית, מוכן להיהרג בשבילך. היום אתה רואה חרדים, עושים על האש לחיילים, אתה רואה חיבוקים ביניהם. למה, איפה זה היה עד היום? היה, רק לא הראו את זה, עשו שנאה בינינו. גרמו לנו לשנוא אחד את השני סתם, זה שנאת חינם. אומר השם, אני עוצר את זה, אני... אי אפשר היה לעצור את זה. רבותיי, סליחה על התשובה שלי הכנה. כל אחד בלב שלו יודע, אנחנו היינו בשנאת חינם מטורפת. הערוצים האלה, המטומאים האלה, עשו בינינו שנאה על כלום. הצניעו אותנו אחד על השני. אנשים בחוץ שהייתי עם כיפה, הייתי הולך בישראל, מבויר, כאילו, מביישים אותך. אתה מוקצה, אתה כמו איזה גוי בישראל. היום אתה הולך עם כיפה בישראל, אז אתה ברוך השם כבר אהוב, למה? נהייתה פתאום אהבה, נהיה אחדות. חיילים חרדים מתגייסים, דתיים מתגייסים, חרדים שלא יכולים להתגייס, כאלה פשוטים, תכניס עכשיו, הוא לא יודע להחזיק נשק, הוא עושה לך מנגל, שם לך, עושה לך פיתה עם שוארמה לחייל, תראה איזה אהבה נהייתה בינינו. אנשים היו מביאים צימר, אם חסר לך 100 שקל, תובע אותך בית משפט על 100 שקל. על שריטה במטבח. 7,000 תביעות קטנות. היום צימרים פותחים, בוא חיים שלי, בוא תתארח שבועיים, שלוש, עד חצי המלכות תינתן לך. כל אשר תבקשי, לו יהי, בואו. מה קרה? איפה זה היה עד היום? מה צריך לקרות? טבח? מה צריך להיות? איך אמר לי מישהו? מי צריך להגיע? רונלדו ומסי? אז אמרתי לו למה? אמר לי רונלדו זה 7, מסי זה 10, זה 7 לאוקטובר. מי צריך להגיע? אומר לי, מה צריך לקרות? צבי, מה צריך להיות? שזה מה, זה מה שהשם חיפש מההתחלה. חס ושלום, חס ושלום, אני, הלוואי זה לא היה קורה. הלוואי זה לא היה קורה. אתה יודע מה היה אבל במדינה? מיום ליום השנאה גברה. מיום ליום נלחמו בתורה, נלחמו בעם היהודי, נלחמו בהשם. לא רצו סוכות. הלכו לבגץ, לא רצו סוכה. עד היום אנשים לא פירקו סוכה, אי אפשר לפרק. לכן הרוצה להציל את אחיו, יפיץ תורה בפיו. איך? אתה לא יודע לדבר, תביא מישהו שידבר. שיעור תורה זה מציל נפשות. לא אני אמרתי. פאפוס ולוליאנוס אומרים לרבי עקיבא, נתפסת על דברי תורה? הנה שפתם, אני קורא לכם את השפה שלהם מהגמרא. אוי לפאפוס ולוליאנוס, שנתפסו על דברים בטלים. הם על עצמם אומרים, נתפסנו על שטויות. מה זה שטויות? נהרגנו של חצי מיליון, היינו מוכנים להרג של חצי מיליון, שיחיו, אנחנו היינו, נהרגנו.
אנחנו הולכים להרג. בשביל מה? שחצי מיליון יחיו. לעומתך רבי עקיבא, זה דברים בטלים. אתה הצלת נפשות, נשמות. לכן כל מי שרוצה להטיב עם עם ישראל, תפילה, תדבר טוב אחד על השני. תפיץ תורה. תעשה יותר מצוות. יותר מעשים טובים. כותב הטור לשאלה שלכם אם זה גוג או מגוג או לא גוג או מגוג. כותב הטור בסימן תו צדיק. כותב גוג ומגוג תחילתו בסוכות. חג הסוכות מתחיל גוג ומגוג. לא יהיה בו גוג ומגוג לכל הטועים שמנסים להגיד שזה לא או כן. בסוכות מתחיל גוג ומגוג. אומר הטור, מה הכוונה? התכנון לצאת לפעולה יהיה בסוכות. הם תכננו את זה לצאת בסוכות. פה מתחיל גוג ומגוג. וכל המלחמות שיהיו לפני גוג ומגוג, היו הכנה לגוג ומגוג. זאת אומרת, כל המלחמות והמבצעים שהיו, היו רק הכנה לגוג ומגוג. והכנה וגוג ומגוג זה הכנה למשיח צדקנו שבא עם החלוק. מי יישאר? כל מי שיהיה בגדיו לבנים. מי זה בגדים לבנים? מי זה? למי זה? מה? לא, בגדים לבנים הכוונה מידות טובות. בגד זה מידה. לארג', אקסטרה לארג'. יהיו בגדיך לבנים. מה זה בגדיך? זה מידותיך. מה זה מידותיך? מעשים טובים. תתחיל לפני הכל בעולם להיות בן אדם. תפסיק לדבר על אחרים. תפסיק להכפיש, להוציא לשון הרע ודיבה. תפסיק להסתכל על מה שאסור. תפסיק לדבר לכלוך. תתחיל להיות קדוש. תתחיל להיות טהור. תתחיל להיות נקי. כי כשבא משיח, הוא יריח אותך. אם אתה עם מידות טובות, יש לך ריח טוב. אם יש לך מידות רעות, ואתה עם עבירות מהריח שלך, אתה לא תישאר. רק ריח טוב יישאר כאן. וריח טוב זה לא פסמים וספיצטיק. ריח טוב זה מידות טובות. לכן קהל קדוש כתוב, כי ימי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. זה יהיה כמו במצרים. כמו יציאת מצרים. מה היה ביציאת מצרים? עם ישראל לאן הגיע? לים. עם ישראל היום נמצא במצב שרק מהים אין לו אויבים. ואם נעבור משם, גם שם נפגוש אויבים, להבדיל ממצרים. לכן, מה עלינו לעשות? ויזעק העם אליי. לכן, מי נשלח עלינו? ישמעאל. אותיות ישמעאל זה ישמעאל. אומר הקדוש ברוך הוא, הם באים אליכם כדי שאני אשמע אתכם צועקים לי שדי, הבנתם שאני רוצה אתכם בחזרה. ישמעאל צעק אותם. כי אין לנו על מי להישען. רק על אבינו שבשמיים. ישמעאל, אומרת הגמרא הקדושה, הם אלה הגורמים לישראל לחזור בתשובה. וכל הרוצה להינצל ממלחמת גוג ומגוג, מכל מלחמה שהיא, יעשה תשובה במהרה, כדי לזכות למשיח צדקנו, שיבוא במהרה בימינו אמן ואמן. לכן קהל קדוש, לא יגיד איך זה פה מישהו שלום עליי נפשי, זהו, אני לא, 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 ברגע זה רבותיי, אנחנו עם אחד, מאוחד שחייב להתאחד, לעשות אחד למען השני, לקבל קבלות אחד למען השני, להתחזק אחד למען השני, להתקדש אחד למען השני, כל אחד שיעשה מה שהוא יכול, שיתרום מעצמו מה שהוא יכול, לא משנה מה יהיה, לא משנה מה יקרה, ישראל תמיד תישאר. בזכות מה? בזכות ההבטחה של אלוקים בתורה. נצח ישראל הוא לעד, הוא לא ישקר. מה ישמור עלינו? מה שכולם נלחמים בנו בגללה, וזה התורה שלנו. קהל קדוש, להתחזק בעוד שיעור תורה. במקום לשמוע מוזיקה באוטו,
שמעו שיעור תורה. במקום לראות שטויות בטיקטוק, תראו תקצירים של שיעורי תורה. במקום חס שלום לנסוע לאיזה מקום של שטות, לכו תתחזקו בעוד תורה. במקום להזמין איזה, לא יודע, חפלה וזמר וקלידן, תזמינו שיעור תורה. במקום לא יודע מה שאתם עושים, תגדילו תורה, אתם תראו שתהיה לנו הגנה והצלה, ונזכה למשיח צדקנו. לראות אותו במהרה בימינו. כי כל היתר שנעשה לא יהיה לזכותנו ולטובתנו. דבר אחד יהיה לנו, לעולמי עד, בעולם הזה והבא. תורתנו הטהורה והקדושה. אם נזמין את זה, אם נחזיק בזה, אם נשמור את זה, יש לנו הבטחה אלוקית. אם חיים אתם, תראו משיח. אם במתים אתם, תקום בתחיית המתים. ואם הרוגי מלכות אתם, על חלוק משיח כתובים. בן או בן. אתם תראו אותי. אין לי ענק. בזכות מה? שהייתם נאמנים לי. איך נאמנים להשם? שמשקיעים במקום הנכון. שהולכים לשמוע במקום הנכון. שרואים את מה שנכון. שעושים את מה שנכון. ואין מה שיותר נכון. מהתורה, המצוות הוא המעשים הטובים. זה מה שיציל אותנו. לכן קהל קדוש. כולם באים עלינו. כולם רוצים למחוק אותנו. כולם מדברים בגנותנו, רוצים אותנו בים כמו המצרים, אין הבדל בין מצרים להיום. כולם רוצים אותנו טובים בים, במצולות ים. אבל מה שיגן עלינו אז ויגן עלינו היום, היו תמיד שניים, חיילנו ותורתנו. אלף למטה ואלף למטה. על כל חייל שנכנס, היה אחד שעמד והתפלל. על כל חייל שנכנס, היה אחד שלמד ולמד תורה. תמיד הם היו שניים. אחד שמוסר כמו נחשון בן עמינדב, קופץ לים, והיה אחד בעל שפת הים שמתפלל. תמיד זה היה אחד ואחד, עושה שמיים וארץ. אחד ברוחניות שמיים, אחד בארץ, גשמיות. אנחנו, עלינו המלאכה עכשיו. אלה שבפנים, אלה שנכנסים, הם בפנים נכנסים. אלה שנלחמים, הם נלחמים. מה אנחנו? מה התפקיד שלנו שלא בפנים? הם להתפלל, לשמור תורה, לעשות מצוות ומעשים טובים, שאלה שבפנים יחזרו הביתה לשלום. הכל תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. עם ישראל, לוס אנג'לס. שלוש מילים. כתוב בתהילים, הללו בנבל וכינור. נכון? נבל, כמה זה בגימטריה? צבי, כמה זה? 82. כמה זה בכינור? כינור. נבל, כינור. כמה זה כינור? נבל זה 82. כינור? 286, נכון צדיק? כמה זה 286 פחות 82? 204 גימטריה צדיק. אומרים רבותינו, נבל, מי הוא נבל? מי, למה קוראים לנבל נבל? אתם יודעים? נבל זה הגדול הזה, נבל. וכינור זה כינור. למה לנבל קוראים נבל? אומרת התורה, בגלל שמנבל את כל הכלים האחרים. מרוב שהוא הכלי הכי יפה, כל הכלים האחרים שעודקים מתביישים להתנגן מולו. למה הנבל הוא הכלי הכי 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 יפה לשמיעה. אף אחד לא יכול להשתלב איתו. קשה להשתלב איתו. הוא נבל, מלשון נבל. כינור, זה, איך קוראים לזה? ויילון? ויילן. הכינור משתלב עם כולם. כל מנגינה שעושים הכינור משתלב. אומרת התורה, מי הם שבזכותם ינצלו וינצלו? הם מי שככינור ולא כנבל. למה? אני רוצה שתשתלב עם כולם. מי זה משתלב עם כולם? צדיק. כי ההבדל בין נבל לכינור זה צדיק. מה זה הצדיק? שמשתלב. שאתה נעים, שכיף להיות איתך, שכיף לראות אותך, כיף לדבר איתך, כיף לשבת איתך, ולא שיושבים לידך
מרגישים שאנחנו כלום. שיושבים לידך, בא לך לברוח ממך. שיושבים לידך, רוצים כבר למות לידך. שחיים איתך, זה לא חיים איתך. אתה נבל. אתה מרגיש שאתה נאמבר וואן. יהודי שמרגיש שהוא נאמבר וואן, גאוותן, שאין חכם כמוהו, אין צדיק כמוהו, אין צודק כמוהו, אין גאון כמוהו, אין מבין כמוהו, רק הוא יודע הכל. אומרת התורה, בגללך באים מלחמות, כי אתה נבל. אבל אתה יודע מתי בא השלום? מתי שבא כינור דוד. מי זה כינור דוד? שכיף להתנגן איתך, מתחברים אליך, מרגישים איתך שאפשר גם פיאנו וגם גיטר וגם אלקטריק גיטר. שכולם איתך, שכיף איתך. אומר השם, אם כיף איתך, אתה צדיק. זה הבדל בין נבל וכינור. מה עשה הקדוש ברוך הוא היום? הוריד לכולם את הנבל, הוריד לכולם את הגאווה בישראל, הוריד לכולם את האף למטה, הוריד לכולם שב בשקט שתוק, לא משנה מי אתה. פתאום הולכים, רוקדים, שרים, שמחים, כולם עמך ישראל, כולם נהיו מנבל, כינור. זה מה אני רוצה אומר השם. לכן, הקפות שניות, למה יש אותן בארץ? מי יודע להגיד לי? למה יש בארץ הקפות שניות? מי יודע להגיד לי? צבי אהוב שלי, למה יש? צדיק, למה יש הקפות שניות בארץ? לא? לא? כי בכל, מחוץ לארץ, חוגגים פה חג כמה פעמים? פעמיים. אומרת התורה, למה הקפות שניות עושים? למה עושים הקפות שניות הצדיקים? הצדיקים עושים הקפות שניות עד הבוקר. למה? אומר, כי בחוץ לארץ יש יום שני, עושים הקפות, בישראל רק יום אחד. אז יש הקפות שניות להתחבר עם אלה שבחוץ לארץ, לשמוח בשמחה שלהם. אומרת התורה, והשנה בישראל ביטלו את ההקפות השניות. ומפה אומרת התורה, תלמד, אם הקפות שניות, אומרים הצדיקים, בוטלו בישראל, סימן שאין ישראל וישראל מאוחדים. אם יש הקפות שניות, זאת אומרת שהוא שמח, אני גם שמח. זה אומר שאני שמח, אני לא חייב, אבל אני שמח בשמחה של חבר שלי שם. אם ביטלו מאיתנו הקפות שניות, שסימן שהפסקנו לשמוח בשמחה של חבר שלנו. ואם הקפות שניות בוטלו בישראל, סימן רע הוא לישראל. שסימן שאנחנו כבר לא שמחים בשמחת החבר שלנו. ואתם רוצים לשמוע את האמת שלי? אני מסתובב בכל החוגים בישראל. ואתם יודעים מה הרבה לאחרונה אני רואה בוכים מולי ומספרים לי? שאנשים בשמחה שלהם מעט שמחו. אבל בעצב שלהם חזרו להיות עצובים איתם. ואתם יודעים מה קרה היום בישראל? מרוב שהפסקנו לשמוח בשמחה האחד של השני, הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, הבנתי. בשמחה האחד של השני אתם לא רוצים לשמוח? בשמחה שהוא עכשיו נולד לו בן, אתה לא רוצה לשמוח? בשמחה שהוא עשה עוד ברית בפעם הרביעית, בארבע שנים, נמאס לך לשמוח? בשמחה שהוא בנה עוד בית, אתה לא רוצה לשמוח? בשמחה שהוא בנה עוד עסק והולך לו מצוין, אתה לא שמח? בשמחה שלו ושלו ושלו שהוא הוסיף עוד חדר ואתה תובע אותו כי הוא הוסיף וזה הוסיף וזה בנה, אתה לא שמח? אני אביא לכם את המצב שתהיו ביחד לא בשמחה לצערי בעצם. אתם תהיו ביחד. אני אאלץ אתכם להיות ביחד. לא רציתם בשמחה? אני אקרות ממכם את הכתר. אני אעשה קראת לכתר. אני אעשה אתכם ביחד. כי המטרה של הקדוש ברוך הוא זה יחד. יחד לעולם ועד, ביחד ננצח, יחדיו עם ישראל, חד הוא ישראל, לא תהיו ביחד בשמחה? כנראה שתבינו רק דרך העצב. למה אומר השם אתם הילדים שלי? תראו לי אבא שלא רוצה את הילדים שלו ביחד, תראו לי אמא שלא רוצה את האחים ביחד. לא יכולים להסתדר שטוב? מקנים אחד בשני? דורכים אחד על השני? טובים אחד את השני? מלכלכים כל יום אחד על השני? מפיצים סרטונים אחד על השני? רואים בעין רע אחד את השני?
כל הזמן מוצאים רע אחד על השני, אין קו זכות אחד על השני, לא רואים טוב אחד בשני. נביא לכם את הסיבה להיות ביחד אחד עם השני, כי אני רוצה אחד עם השני, בכל מחיר, אומר השם. רק ככה יבוא משיח. שלום, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, אומר השם. רק בשלום אני אביא אתכם. לא רוצים בשלום יפה? נביא אתכם בשלום אחר. לא בשלום עכשיו. בשלום מיד. יש לי דרכים, אומר השם. על חניה? אדם נכנס לצומת לפני הזמן שהוא צריך להיכנס, דופקים לו מכות רצח, בן אדם בן 70. עכשיו זה לא יקרה. עכשיו בוא אבא, כנס אבא לי, בוא, זה, בשביל זה. אמת. מאה אחוז. לכן קהל קדוש, אני רוצה לסיים את השיעור, לתת לכם לשאול שאלות, ויש לי גם בקשה שאף פעם לא ביקשתי. זו פעם ראשונה, ואני מקווה גם אחרונה, שלא נצטרך, שאני מבקש פה מולכם. תכף אני אבקש, תחכו. אני רוצה לבקש ממכם. אבל דבר אחד אני מבקש ממכם לפני שאני אבקש את מה שרציתי. אל תצערו, אל תאכזבו, אל תפגעו. אל תשרפו אנשים, אל תחיבו, כי כשרואים את מה שראינו, זה כואב לנו. ולצערי, אנשים עוברים את זה בחיים, שאנחנו עושים להם, או עושים אחד לשני. דורכים, שורפים, רומסים. אולי זה לא תמונה מזעזעת של גופה שרופה, אבל אדם שפגעו בו והוציאו עליו לשון הרע, זה גופה שרופה, תאמינו לי. שרופה חיה מתהלכת בינינו. אל תעשו רע אחד לשני. כי בסוף השם יחזיר אותנו איכשהו להיות ביחד. למה בדרך הזאת? כמו ששאלה הגברת שם בסוף, כמו ששאל פה צבי המתוק. אני אומר לכם, אני מפחד שהכל יחזור לקדמותו ונחזור לקדמותנו. כי במלחמות הקודמות שנגמרו מהר, גם נגמר לנו מהר החסד והרחמים אחד על השני. אני מקווה שהפעם לא ייגמר. הפעם נגמור עם זה שיותר לא נגמור אחד את השני. אלא נגמור את אויבינו ביחד. לכן, קהל קדוש, אני מאוד מאוד חושש למה שאני אומר, כי מי שמכיר אותי ואת הלך השיעורים שלי, אני דורש בהרבה חוגים. חלקם אנשי צבא מאוד בכירים, אנשי מודיעין, ועוד כאלה וכאלה. ואני אומר לכם פה משהו, לא להפחיד, חס ושלום, להתריע. שאם לא נחזור בתשובה שלמה, ואם לא נתחיל לכבד ולאהוב אחד את השני, לעשות טוב אחד לשני, להיות ערבים זה לזה, לפתוח את הפה לטובה, לא נקבל עצמנו קבלות, לא נירתם ונתרום אחד לשני. לצערי, מנבא התורה הקדושה, גם בשופטים וגם ביחזקאל, שגם מתוכנו יקומו עלינו. וזאת אומרת, אלה שגרים בינינו, שלצערי הם כולם מבינים שכהנא צדק. ואם הם יקומו עלינו, מתוכנו, זה אחד הפחדים הכי גדולים בישראל. שערביי ארץ ישראל יקומו מתוכנו. ולצערי, אני אומר את זה בצער גדול, זה קרוב מתמיד וצריך מאוד להיזהר. לנקוט בין ממש משנה זהירות גדול מאוד. ומי שחושב שפה בחול, הוא לא בסכנה כזו, הוא טועה. כי לפי התורה ורבותינו, לפי חז"ל ולפי הנביאים, המצב של יהודי התפוצות יהיה לא פחות מפחיד וגרוע מארץ ישראל. אני אומר לכם את זה לא כדי לפתוח פה חס ושלום, חס ושלום, אלא כדי להזהיר ולהיזהר. כי ככל שתתארך המלחמה בישראל, ככל שהתמונות עכשיו מגיעות, הזוועות מהצד השני, אז יהיה לא פשוט להיות יהודי בתפוצות. הרבה יותר קשה מאשר להיות בישראל. והרצון של הקדוש ברוך הוא שנחזור לארץ, שנעלה לארץ ישראל. יהודים בארצות
כל הארצות לא בטוחים יותר. גם אם עד היום היו, לא עוד. אני אומר לכם חד משמעית, אם זה הזמן שעליו מדובר בכתובים, מסוכות ועד, אנחנו הולכים למקום לא פשוט, בכלל. בכלל לא. ומה שישמור עלינו, יותר מהכל, זו רק התורה, התפילה, המצוות והמעשים הטובים. כי בגוג ומגוג, שניים מושיעים את האדם. תורה וחסד. לכן, אני מקריא לכם רק טיפה פסוקים ובזה אסיים. ויעשו בני ישראל הרע בעיני אדוני. ויתנם אדוני ביד מדיין. למה הקדוש ברוך הוא שם אותנו בידיים שלהם? כדי שנחזור אליו לעשות תשובה ולהיות בני אדם. לקיים את התורה ולהיות קרובים אליו שוב, כי התרחקנו. תראו מה כתוב פה. על ישראל מפני מדיין עשו להם בני ישראל את המנהרות אשר בערים ואת המערות. ככה כתוב בספר שופטים פרק ו'. תראו מה זה. ויתנו עליהם וישחיתו את כל הארץ עד בואכה עזה ולא ישאירו מחיה בישראל ושה ושור וחמור. ספר שופטים ו' פסוק ד' כותב, יבואו מעזה להשחית אותנו, שורפים חיות ואנשים. ואז מובא בהמשך, ויזעקו בני ישראל אל השם, ואז הקדוש ברוך הוא מושיעם. קהל קדוש, צאו מכאן מחוזקים. יש פה בתהילים, י"ט, תקראו את זה אחר כך בבית, בסדר? פתחו את המזמור הזה. קראו אותו בבית. י"ט. תראו מה כתוב שם, אתם לא תאמינו. שימו לב בפרק הזה, בפרק הזה אתם לא תאמינו. זה פרק שדוד המלך קרא אותו לנצח את גוליית וכל אויבי ישראל. קראו אותו תמיד. מה יש בו? יש בו שש פסוקים, בני חמש תיבות, כאילו חמש מילים בכל פסוק, ושם השם פעם שנייה, במילה השנייה שם השם. שימו לב, תורת השם תמימה משיבת נפש. תורת השם. כשאתם עושים האצבעות, כשאתם סופרים באצבעות תיבות, איך סופרים? תורת השם. נכון? הלאה. שימו לב, אחרי זה מה כתוב? עדות השם נאמנה, מחכימת פתי. הלאה, עוד פסוק. פיקודי השם ישרים מסמכי לב. הלאה, מצוות השם ברא מאירת עיניים. הלאה, יראת השם תאורה עומדת לאט. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. שימו לב, כמה פעמים אנחנו אומרים את שם השם, באיזה פעם שנייה? שימו לב לאצבעות. שימו לב לאצבעות, אני שוב מראה לכם. תורת השם. עדות השם. פיקודי השם. מצוות השם. יראת השם. משפטי השם. כל פעם שאני אומר את זה, יש לי סימן של אקדח. דוד המלך ככה ניצח במלחמות שלו. עם אקדח אחד, בלי אקדחים. עם פסוקים של התהילים. שם השם היה שגור בפיו תמיד. לכן כתוב, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה. זה האצבעות של דוד המלך. קהל קדוש, אנחנו מכאן נברך את כל חיילינו. חיילי צבא ההגנה לישראל הקדושים והטהורים. ושכל השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת יקירנו, אוהבינו, קרובינו, היהודים היקרים, שנטבחו מאז ומעולם על קדושת שמך, על עצם היותם יהודים.
קהל קדוש לוס אנג'לס. מעודי, ומול המצלמות אני עומד, מעודי, בשום שיעור שלי, בחנוכה זה יהיה 10 שנים שאני דורש. בחיים שלי, מעודי, לא סיימתי שיעור או התחלתי שיעור בכסף, אף פעם. לא דמי כניסה, לא תנאי, לא בסוף השיעור הוראות קבע והתרמות, חלוקות, מתנות. איך אומרים? נבר, וגם נבר לא יקרה. אף פעם, לא היה ולא יהיה. התורה שלנו נקייה, ברוך השם. אני אומר גם תודה פה לצבי, למשפחת נעים, שככה, שון, אלירן, שככה דאגו להביא אותי ללוס אנג'לס, וצבי המתוק, שבאמת, אמר לי הרב, מה שצריך. רק תגיע. אני רוצה להגיד לכם, היחידים שאי פעם נתמכתי ונעזרתי על ידם להגיע לשיעורים בארץ, לשלם את כל ההוצאות של הארגון וההפקה של אותו ערב, זה היה נטו על ידי מזמיני השיעורים. אף אחד בקהל לעולם לא התבקש ולא ביקשתי, ומעודי גם לא עשה את זה. אני אחרי הכל, יש לי כבוד, יש לי תורה נקייה, תורה שאני אוהב אותה. חזרתי בתשובה לא בשביל סחר ומסחר. חזרתי בתשובה כדי לתת תשובה ותורה נקייה. אבל אני מעז פעם ראשונה מול המצלמות ומבקש ממכם. אני חוזר לארץ, בעזרת השם, ביום חמישי, שישי. איך שאני חוזר מיד, אני מתחיל בסבב שיעורים וביציאות לכיוון החיילים, לכיוון פלוגות, לכיוון מקומות שאני לא יכול לפרט כרגע בגלל שאני מצולם, כבר כמעט הכל סגור, מסודר. אני מתרגש מאוד לראות את החיילים שלנו. אני מתרגש לחזור לארץ שאני כל כך אוהב, נלחם על התורה שלי במדינה שלי לצערי. לא חלמנו שזה יקרה, אבל זה קורה. היום המלחמה על התורה במדינה הכי שאתם נלחמים עליה, זה בישראל לצערי. בקנדה, בית ספר יהודי פשוט, לא דתי, יהודי, רגולר. מלמדים אותך תפילין, שבת, חגים, יהדות, טוטל, כמו שצריך. בישראל בית ספר חילוני, להכניס תורה זה מוקצה, זה בלגן גדול. אז אני חוזר למדינה שאני כל כך אוהב, אני מודה, לארץ שאני כל כך אוהב, אני מודה, ולחיילים שלנו שאני כל כך סוגד להם, אני מודה. אני מבקש ממכם, אנחנו רוצים לעשות הזמנה היום בלילה, כי חסרים ציציות בישראל להשגה. אנחנו רוצים לעשות הזמנה של ציציות בלילה, וספר תהילים מיוחד לכיס, של כל חייל וחייל. אני מבקש ממכם, לא למעני. עשינו חשבון כמה עולה תלית מיוחד לחיילים, פלוס תהילים מיוחד לכיס, אבל מיוחד. יצאנו בערך 39.5 שקל, 40 שקל, זה 10 דולר. אני רוצה את העזרה שלכם, שאני אוכל למלא רכב שלם בתליתות ותהילים. לתת לכל חייל תלית ותהילים לפני שהוא נכנס, או אפילו שהוא עומד על הגבול, או אפילו שהוא באיזה מקום שהוא פשוט צריך לנסוע הביתה. אני בחיים שלי לא ביקשתי. אני רוצה לשאול אתכם, מי וכמה פה מקבל על עצמו לעזור לי להביא לחיילים כמה? כל חייל זה 10 דולר. תודה רבה רבה רבה. כמה חיילים כל אחד לוקח שאני יודע כמה יש לי? 1,000 דולר? אלוף. כמה חיילים? כמה? 100 חיילים. 100 חיילים. איך קוראים לך? אסף, תודה חיים שלי. 26 חיילים. זה אומר 260 דולר. מי עוד לוקח על עצמו לעזור לי? 8 חיילים. 10 חיילים. 10 חיילים. 25 חייל. 10 חיילים. 10 חיילים. 10 חיילים. עוד מישהו רוצה? כמה? 10 חיילים? 10 חיילים. תודה. 18 חיילים. 18 חיילים. 20 חיילים. 10 חיילים. תודה חיים שלי. אני מודה לכם. עוד לפני שאני יוצא, כמה עוד רוצים לעזור לי? כמה חיילים? תספור לך, ספרת לי כמה חיילים? בסדר, אנחנו נדע לפי הזה.
מי עוד רוצה לעזור לי בסכום לחיילים, לטליתות וטעילים? 150 חיילים. 150 חיילים, אלוף אתה. צבי, תודה מותק. 150 חייל. הלאה, 150, אסף 100, אלופים. יש לי כבר פה, ברוך השם, איזה 400 חייל לפחות. שימחתם את הלב שלי, שימחתם את הלב שלי. אני מודה לכם שבזכותכם אני יכול להלביש חיילים, אתם תקבלו את הסרטונים האלה. רבותיי, כל מי שרוצה לקבל את הסרטון שאנחנו עם החיילים ובכלל להיות מעודכנים בארגון, אני אתן לכם תכף מספר טלפון, תשמרו אותו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, בלי קשר, ישלחו לכם פלקטים מתי השלושה שיעורים הבאים בלוס אנג'לס. מוצאי שבת, ראשון ושני, אני בלוס אנג'לס בשלושה שיעורים. אז מי שרוצה לדעת כתובות, תאריכים, שעות, הכל, אני אתן לכם מספר, טלפון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, לוס אנג'לס. בלי קשר, גם תקבלו את הסרטונים של החיילים שנעשה, שננחת בעזרת השם, וגם את המודעות שיש שיעור בלוס אנג'לס. אז שלושה דברים תרשמו. המספר להצטרפות. +972. נכון. פלורה, אין עלייך בעולם, פלורה. שתהי בריאה, אימא. אני אימא של כולם. רואים ומרגישים את זה. +972 50 90 סליחה, פלוס תשע, פלורה בלבלת אותי, +972 50 60 22 22 3 פעמים 2 63. אני אחזור, המספר לעדכונים תמיד אצלנו, ולדעת מתי השיעורים בלוס אנג'לס שנהיה, כשנהיה, אפילו להזמנת שיעור בלוס אנג'לס, מי שרוצה להזמין אותנו לפעם הבאה שנהיה, במספר הזה אפשר להזמין שיעור. המספר להזמנה ולעדכונים, וגם שישלחו לכם סרטונים החיילים, הוא 050, זאת אומרת פה ממכם +972 50 60 22 22 6 3. קהל קדוש, אני אחזור למספר? המספר הזה הוא להזמנת שיעורים וגם לעדכונים. כדי לקבל עדכון איפה יש שיעור הבא, למשל אתם, מי שיתחבר היום, אז כבר מחר או מחרתיים יקבל עדכון על שלושת השיעורים הבאים בלוס אנג'לס. סגור, אני מחכה לכם. פלורה, אני מבקש ממך גם לבוא לשיעורים. בעזרת השם. לוס אנג'לס, צבי, איך היה השיעור? איך, התחזקנו? בשעה וחצי ביחד. התחזקנו כאן? כן, צבי, אני מודה לך. קהל קדוש, רגע, אני אתן לך לשאול שאלה רק לפני שתשאלי. כל השיעור הזה, קהל קדוש, מוקדש, כמו שאמרתי, לעילוי נשמת כל חיילי צבא ההגנה לישראל שלא חוזרים הביתה לצערי, ולכל אלה שנטבחו מעתה ועד עולם, שכל השיעור הזה נשמות הטהורות שלהם, אמן. ולרפואה והצלחה של כל ישראל. ושלחיילינו יחזרו הביתה לשלום ולרפואה שלמה. וכל הפצועים ששוכבים בתי חולים, שיהיה להם רפואה וחיים. קהל קדוש, מה צבי אהוב שלי? השיעור הזה לנשמת ליאור אסולין בן אברהם. ואילו נשמת סן יעקובו בן? שרה. שתהיה נשמתם צורה בצרור החיים, אמן ואמן. כן, יש עוד שמות? שי ליאור מוצפי בן חנה, ואבי דדון בן עמליה. והשיעור הזה גם מוקדש לאור בן מיכל, ולכל מי שצריך פה ישועות ונחמות, להבדיל, השם ייתן לנו ישועות ונחמות, שנתחזק בלהיות טובים יותר, בתורה, מצוות ומעשים טובים. התחזקנו? אסף, תודה מותק. אמילי דמרי בת אמנדה. גלי ברמן בטלי, בן טלי, זיו ברמן בן טלי, וכל השבויים והחטופים,
אמן, כל החטופים והשבועים יחזרו הביתה לשלום במהרה, אמן ואמן. אני אומר לכם את האמת, הייתי עושה עסקת חלופים היום, מחזיר את כל האסירים בכלא, את כל הערבים שיש בכלא, האסירים הביטחוניים, כל המחבלים, מחזיר את כולם, לוקח את כולם, יום אחרי גומר את כולם. זה מה שהייתי עושה. תודה רבה שלי. חיה שיבה. תודה רבה. חבר'ה, אני מודה לכם. תודה שהייתם, משפחת שיסל היקרה. תודה על ההזמנה. תודה על על כל הערב המתוק הזה. תודה מותק, תודה אהוב שלי, תודה אהוב שלי, תודה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.